קרה זה שאחרי 12 שבועות, שבהם אנחנו מפגינים בלי הפרעות, בשיתוף פעולה עם המשטרה, הגענו למקום, ומה שגילינו להפתעתנו זה שהפכו את כל הרחוב לשטח סטרילי, הרחיקו אותנו כמה מאות מטר מהבית שלה, ושמו שם מחסומים ברמות של אני לא יודעת, כאילו נגד מי אני לא יודעת, נגד פורעים. אני כבר הודעתי על זה מזמן, אנחנו לא נעמוד מאחורי מחסומים. כן, אתמול נערכה הפגנה מול ביתה של שופטת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, ולמרות שבית המשפט העליון עצמו קבע שהזכות להפגין, ענבל, היא גוברת על הזכות לשמירת מרקם החיים התקין של השכונה. אתמול המפגינים של שפי פז והחזית לשחרור דרום תל אביב התקרבו יותר מדי לביתה של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות. נכון שבית המשפט קבע, אבל מה שהוא לא סיפר לנו זה תלוי מי המפגינים. וזו עוד דוגמה נהדרת לאכיפה בררנית. עכשיו, אם זה נכים... הם הפגינו שם כמה שבועות אגב, גם אצל, גם מול ביתה של הנשיאה הקודמת מרים נאור. כן, הנכים למשל חסמו כבישים, אבל משטרת ישראל שלא רצתה פריימים לא נעימים, אז לא עשתה שום דבר. עכשיו, זה גרם לי לחשוב, אולי אנחנו אנשים, מצבנו כל כך טוב, אנחנו נחשבות חזקות, אנחנו לא חלשות כמו נכים, מותר היה להיכנס בנו. לעצור אותנו ולהיכנס בנו, כי הבנתי שהופעלה שם אלימות. כן, והייתה גם צריכה לחתום על התחייבות. או, זה איתמר, למה הסתכלת על ארי בכלל? ברור. איתמר, מכמה מקומות יש לך כאילו הרחקות? כי שפי חטפה שבועיים לא להיכנס לצהלה. אני בדרך כלל לא הסכמתי לחתום, ובסופו של דבר בתי משפט קיבלו את זה. אפילו הגעתי פעם אחת שאשתי נעצרה באמצע הלילה, לא הסכימה לחתום, רצו לקחת הילד שהיה איתה לשירות... זה עסק משפחתי להפגין ולהעצר. קיבלת עמדתי שלא היה צריך להרחיק אותה. אני חושב שזה נורא, זה זרע. ויותר נורא, זה כל ההתייחסות של התקשורת. אני עשיתי בדיקה וראיתי שכשאלדד יניב נעצר, אוי אוי אוי, השוט והשבר. כאן היה איזשהו דיווח אינפורמטיבי, פעילה של השכונות נעצרה, וכאשר אלדד יניב נעצר, לא הייתה, לא היה כלי תקשורת אחד שלא תקע ויצא נגד המשטרה, כאן זה עובר יותר. לא, אני מתנצל לקלקל לך עם העובדות. שפי פז התראיינה בתוכנית הבוקר בגלי צה"ל, שפי פז התראיינה בתוכנית הבוקר שלנו ברשת ב', אבל בסדר, עזוב, תמשיך עם זה, אני לא רוצה לקלקל. לא, אני צר לי, אני הסתכלתי בוויינט, אני פתחתי את וויינט. אני פתחתי את וויינט. שחרור לא בא לי טוב, אבל זה... זה עם פריצה כזה, זה לא באמת. כן, אני יודע שמתבקש שנגיד, הם פה ככה ושם ככה, אני חושב שבעניינים אלה המשטרה לא נוקטת אכיפה בררנית, היא משתדלת להפריע לכל ההפגנות באופן שווה, גם אלה וגם אלה, ותזכרו, לדד יניב עשו שם צרות, עצרו אותו וקיבל הרחקה מפתח תקווה, אז בעניין הזה אין אפליה. היחידים שמופלים זה החרדים. אותם מביאים כל הזמן, מביאים אותם פחות מדי, לא יודע מה קרה, הפסיקו להביא אותם. אני רוצה להגיד, לקחו לי כולם את כל המינים, אני רוצה אבל להגיד משהו אחד, אני בעד זכות ההפגנה והמהומה, אבל צריך לזכור דבר אחד, נתנו להם להפגין, לא נתנו להם להתקרב לבית. דרך אגב, איפה היא גרה, ביד אליהו? מה? לא. זה אילה. איפה? זה אילה. היא גרה בשכונה שלי, ועכשיו תראה, אם הייתי יוצאת להליכת הערב שלי בשכונה, שהמסלול שלי עובר ליד ביתה של חיות, אז היו חוסמים אותי שם המשטרה, ואיזה מזל שנמנעתי מלעשות הספורט במוצאי שבת. זה דופק את הברכיים.